היום אנחנו נלמד על גלזורות ואיך עושים אותם, איך מכינים גלזורה. הרבה שואלים אותי, התלמידים בסטודיו, איך מכינים גלזורה? בדרך כלל הם מקבלים את הגלזורה מוכנה, יש כל מיני גלזורות מוכנות. נתחיל מהבסיס, זה בעצם כמו עוגה. זה מרכיבים שכל תחמוצת יש לה תפקיד, כמו עוגה שאנחנו מכינים את ה... יש כל חומר, יש לו תפקיד. חומר אחד הוא מדביק, חומר אחד הוא הבסיסי, הקמח, המדביק זה הביצה, החלב, השמן. כל דבר יש לזה איזשהו תפקיד, אותו דבר בגלזורה. אז אנחנו נצלול אל עולם הגלזורות והתחמוצות. אז מי שכל כך חיכה ורצה, אז אני עכשיו פתחתי קורס, איך מכינים גלזורות. וככה שכל אחד יוכל להכין בבית גלזורה בסטודיו שלו וליהנות מכל האפשרויות שישנה.